חודש אלול זה חודש הרחמים והסליחות. מתנה משמיים השם נתן לנו כדי להגיע לראש השנה, ליום הדין, עם הכנה, שאדם מכין עצמו לדעת לקראת מה הוא הולך. אם אדם בא בלי הכנה, אין לו את האפשרות לנצל ולהתכונן לזמן הזה הגדול. חודש ימים עד ראש השנה. אנחנו נקרא את הפרשה, נקרא שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. התורה מצווה אותנו לתת שופטים ושוטרים בכל מקום, לדאוג, לראות. זה צורה פשוטה, אבל יותר לעומק, מה זה נקרא תיתן לך בכל שעריך? מה זה לך? יש לאדם שערים בגוף שלו, לדוגמה הפה. הפה זה שער כזה גדול. הפה של האדם זה כל האדם. אומר הפסוק, מוות וחיים ביד הלשון. הלשון והפה של האדם זה המקשר בינו לבין החברה, בינו לבין בורא עולם. במילה אחת, בדיבור אחד, לשון הרע אחת, אדם יכול להרוס, יכול לבנות או לקלקל. מבול ראשי תיבות, שאז העולם נחרב, מבול העולם, מבול ראשי תיבות, ממוות וחיים ביד לשון. איזה שער גדול זה יש לאדם הפה שלו. שופטים ושוטרים תיתן לך, אתה לעצמך תדאג להעמיד בשער שלך, בפה שלך, את השופט, את השוטר, כדי לדעת, פה אני מבליג, אני לא כועס, אני לא מדבר לשון הרע, תתכונן. העיניים של האדם, אוהו, איזה שערים, זה שתי שערים כאלה, מבריקים. כמה אדם יכול לקלקל בראייה אחת? ראייה אחת שיעורי מראות לא נכונות, יכול להרס. תת שני, אדם שמתגבר, מחליט, אני נותן לעצמי שוטר צמוד אליי, לא יסתכל מקום שלא צריכים לראות. אדם נוסע לפעמים כביש ירושלים 140, נוסע במהירות, פתאום נוסע לאט על 70. מה קרה? מה הוא העיד את התנועה? אמרו לו, יש פה איזה מצלמה של שוטרים, הוא רואה מצלמה, אז הוא נהיה לטוב, נוסע לאט לאט. אם הוא רואה שוטר לפניו או שוטר מאחריו, אז הוא בכלל נוסע על 20 בקושי. הוא הרי נהג מצטיין, ראה שוטר, שוטר פשוט, אולי זה גם שוטר בעצמו מחופש במעשים שלו. בכל זאת זה מרתיע את האדם. מהפסוק יהודי, תיתן לך בכל שעריך. אם זה בעיניים, רבותיי, כתוב אדם, אדם שפעם אחד עוצם עיניו ומתגבר לא לראות מראות אסורות, זוכה לאור הגנוז בעיניים האלה, אור הגנוז. ואיר עינינו בתורתך. איך האדם רואה תורה מאירה עיניים? כמה שאתה מתגבר על העיניים שלך במקום אחר. היה הקדשה היא בעיניים. איפה הקדושה של האדם? בעיניים. הרי מסבירים שהפנים של האדם יש לו שתי עיניים, אחד מימין, אחד משמאל. העין היא קטנה כמו אות יוד. אות יוד היא קטנה. יוד ויוד זה 20. האף באמצע זה כמו וב. יוד ויוד ולב זה 26. שם הוויה ברוך הוא. שיוויתי השם לנגיד תמיד. האוזניים של האדם, שומע שון הרע, כמה צריך להתגבר, להתרחק. הגמרא אומרת, למה נברא האדם עם אוזן, ולמטה יש לנו פה עלייה. בעלייה למטה אין עצם. למה זה לא כמו אוזן שלמה, קשה? למה עלייה למטה רכה? כדי שאם ישמע לשון הרע, יש לו פקק לאטום את האוזן מיד. אז אם זה היה קשה, כואב לי האוזן. השם ברא לך פה למטה, כזה רך. פקק נייד. לשון הרע, כפל. כפל וסתום, זה הכל. אבל יש עוד טעם.
יש לנו מראש השנה עד ראש השנה רבה 51 יום. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, בכל בית חף למד זה 52. הלמד זה 30 יום עד מראש השנה, מראש השנה 30 יום, וכף בית עד ראש השנה רבה. בכל שעריך, בימים האלה שהם בכל, בזמן הזה תיתן לך. אמרו חכמנו במדרש, אומר שלמה המלך, לך אל נמלה עצל וראה דרכיה וחכם אשר אין לה מושל וקצין. הנמלה, השם ברא בעולם בריאות כדי שנלמד מהם לעצמנו. הנמלה תמיד היא בפעולה, הנמלה אין מנוחה. מי שיעקב אחרי הנמלים יראה כל הזמן דקה אחת אין מנוחה. היא אוגרת חיטים בקיץ לקראת החורף, אוגרת כל הזמן. כמה זמן הנמלה חיה? אמרו חכמנו 6 חודשים. כל בירייה שאין לה עצם, אין לה עצם, חיה 6 חודשים. כמה צריכה מזון מספיק לה? חיטה ומחצה, חיטה וחצי מספיק לה אוכל שלה. והיא אוגרת אוכל הרבה. למה? אומרת, אולי ייתן לי השם חיים, אני חי יותר שיהיה לי אוכל. אמרו חכמנו, הנמלה אוספת את החיטה, מושכת לקן שלה. אבל אם נמלה אחרת נגעה באותה חיטה, יש לחוש הריח מיוחד עדין. אם הריחה מרגישה, זו חיטה שמישהו נגע בה, היא תעבור לידה ולא תנגע בה. היא רחוקה מן הגזל. השם נתן בבריאה לנמלה את הטבע בבריאה, שאם היא מרגישה שנגעו בה חיטה שהיא צריכה לאכול אותה, נמלה אחרת לא תנגע בה. עשו מעקב פעם שאחד נגעה בחיטה שנגעו בה, ועשו אסיפת נמלים והרגו אותה, עשו לה משפט לינץ', הרגו אותה. אומר שלמה המלך, הנמלה אין לה שופט, אין לה שוטר, אין לה קצין, והיא לבד מתרחקת מן הגזל. אתה בן אדם יהודי, תיתן לך שופט ושוטר אישי, מה שהשם ברא בעולם לעצמנו. אז רבותיי, צריכים להתכונן הכנה לקראת ראש השנה, נגיע ליום הדין, לכל הפחות שנראה כמו שאנחנו נוסעים בכביש עם שוטר שאותנו רואה, לא בצורה אחרת. אדם מגיע לסופרמרקט, יכול להסתובב שעתיים שלוש, קונה מוצרים, משהו מוכרים שם במבצעים בדרך כלל, מגיע לבית שלו, אומרת לו שלמה, קנית דברים מיותרים, מה אתה קונה? זה מיותר. כדי להגיע לקנייה נכונה תבוא עם רשימה, מה חסר לך? תקנה לפי הרשימה. נגיע לראש השנה עם רשימות, שנדע, לא נבוא ככה סתם פתאום ראש השנה. זה משהו לא פשוט. אמרו חכמנו, לעולם יראה האדם עצמו, את עצמו, חציו זכאי, חציו חייב, לפני כל מעשה שאני עושה אותו. תאמר לעצמך דקה, אני עכשיו נמצא במצב חצי זכאי, חצי חייב. העולם כולו, דנים את העולם, דנים את העולם, חצי זה עשה מצווה אחת, הכריע את עצמו ואת העולם כולו לקו זכות, עשה עבירה אחת, עבירה אחת עשה, אף אחד לא ראה אותו, הכריע עצמו ואת העולם כולו לקו חובה. בואו נביא נקודה חתנה, רבותיי, מה זה כוח מצוות של ישראל? מה ההבדל בין ישראל לבין גוי שמקיים מצווה? גמרא מסכת פסחים, האומר סלע זו לצדקה בשביל שיחיה בני. יש לו בן חולה, בן חולה, הוא נותן הצדקה תציל ממוות. המילה מצוות קודם מם צדיק וו תף, תוציא את הצדיק ממצוות נהיה מוות, וצדקה צדיק תציל ממוות, נהיה מצוות. יש לו בן חולה אנוש, אמרו לו לאדם תן צדקה, הבן שלך יחיה. והוא מגיע ואומר, אני נותן תורם כסף לצדקה בשביל שיחיה בני, שבני יהיה בריא. הרי זה צדיק גמור. כתוב בגמרא מפורש, יהודי שנותן צדקה בשביל מטרה, בנו חולה,
אם לא יכול, לא נותן כלום. והוא נותן, הוא נקרא צדיק גמור. יש כבר מסעת ראש השנה, דברת על קורש. קורש, מלך פרס. בגמרא יש דיון גדול, אם הוא היה צדיק או רשע. אומרת הגמרא, מלך רשע היה. מלך רשע, לא קשר. מקשה, גמרא, מה זה, מה? הרי הוא היה מלך צדיק, הוא יחמיץ, יתקלקל אחר כך. אומרת הגמרא, למה הוא יתקלקל? הרי הוא נתן הוראה בימי עזרה שכל הקורבנות בית המקדש הכל עליו. קורש מלך פרס נתן הוראה, כל הקורבנות, כבשים, אלים, שמן, יין, הכל עליו. קחו כמה שאתם צריכים. הנה הוא נתן, הוא נתן צדקה, הוא מלך צדיק. עונה הגמרא, לא, שם הוא אמר, אני אתן לכם למקדש כל הקורבנות, אבל בתנאי אחד, שתתפללו עליי ועל בניי. לכן הוא מלך רשע. מקשה גמר, מה, לא מבין? הלו, אמרנו קודם, מי שנותן צדקה בשביל שיחיה בנו, הוא צדיק. ולמה פה אתה אומר שהוא רשע? עונה הגמרא, כאן בישראל, כאן בגוי. זאת אומרת, ישראל שנותן צדקה בשביל מטרה הוא נקרא צדיק. גוי נותן צדקה במטרה שיתפללו עליו או יחיה בנו, הוא לא נקרא צדיק, הוא נקרא רשע. למה? מה ההבדל? מה ההבדל? מה ההבדל בין יהודי לגוי במעשה מצוות בשביל לקבל תמורה? שאלה עצומה וסודית. תרוצו כזה. יהודי שנותן צדקה בשביל שיחיה בנו. אם הבן לא חי, הבן הזה בסוף לא חי, הבן נפטר, יהודי לא מתחרט על מצווה שעשה אותה. יהודי נותן, עושה מצווה בכל מצב. אם יחיה, ברוך השם. אם הוא לא חי הבן, יהודי לא כופר במצוות שעשה אותם. גוי, אם לא יקבל תמורה על מה שהוא נתן, הוא יבעט בכל. גוי משקיע במצוות, אם אין תוצאות, הוא פורק עול. איפה המקור לזה? זה דבר עצום. זה יסוד גדול בין יהודי שמקיים מצוות בכל מצב. ונראה גמרא מפורשת. יש גמרא בעבודה זרה מאוד מעניינת. מאוד מעניינת. זה גמרא מפורסמת. תראו מה זה גמרא. תראו. לעתיד לבוא. מביא הקדוש ברוך הוא ספר תורה בחיקו. ספר תורה מביא הקדוש ברוך הוא ואומר, למי שעסק בה יבוא ויתרול שכרו. הקדוש ברוך הוא עומד עם ספר תורה ואומר, לעתיד לבוא, כל מי שעסק בתורה יבוא יקבל שכר. מיד מתקבצים ובאים עובדי כוכבים. כל הגויים באים אליו בערבוביה, כל אחד רוצה לקבל שכר. עסקו בתורה. אמר להם, אל תבואו אליי בערבוביה, כנסו אחת לאחת. נכנסה מלכות רומי. והיא אומרת, הקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים לקבל שכר שעסקנו בתורה. אמר להם, הקדוש ברוך הוא, במה עסקתם? רומי, מה עסקתם? אומרים לפניו, ריבונו של עולם, הרבה שווקים תיקנו, הרבה מרחצאות עשינו, הרבה כסף וזהב הרבנו, פיתחנו טכנולוגיה, פיתחנו עסקים בעולם, וכולם לא עשינו אלא בשביל ישראל, כדי שיתעסקו בתורה. עתיד לבוא, רוצים שכר. הם אומרים, עשינו הכל בשביל ישראל שעסקו בתורה. אמרנו הקדוש ברוך הוא, שותים שבעולם, כל מה שעשיתם זה בשבילכם. אני אומר, אתם לעצמכם עשיתם. מה אתם טוענים בשביל ישראל? יצאו פחי נפש, יצאו בחוץ רומא. באה, יצאת מלכות רומי ונכנסה מלכות פרס אחריה. מלכות פרס. אמר להם הקדוש ברוך הוא,
במה עסקתם? פה הלשון אחרת קצת מרומא. אומרים לו, בוא שעולם, הרבה קשרים גשרנו, הרבה קרחים כבשנו, הרבה מלחמות עשינו. זה איראן. וכולם לא עשינו אלא בשביל ישראל, כדי שיתעסקו בתורה. אנחנו עכשיו מעשירים את האטום באורניום, ואנחנו, כל זה בשביל ישראל שיתעסקו בתורה. הם טוענים לקדוש ברוך הוא. פה כתוב אצל פרס, מאוד מעניין, צורה של מלחמות. כבשנו הרבה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, הכל עשיתם בשביל עצמכם. אל תספרו סיפורים. טוב, את הגמרא אני לא מבין. הלאה מתווכחים בקדוש ברוך הוא. נראה את הגמרא, מאוד יסודית. מוכיח להם בורא עולם שכל מה שעשו בשבילהם, אין בשביל תורה עסקתם. הם מתעקשים. אומרים לפניו, ריבונו של העולם, וכי תורה הבאת לנו ולא קיימנו אותה? מה אתה רוצה מאיתנו? הרי תורה לא הבאת, לא קיימנו. אומרת הגמרא, למה לא הביא להם? לא כתוב שקדוש ברוך הוא פנה לאומות העולם והם לא רצו, אז כן הוא בא אליהם. אומרים לו, יש הבדל בינינו לבין עם ישראל. לעם ישראל כתוב, כפה עליהם הר כגיגית, אמר להם, אין לי אתכם מסע ומתן, עוד קיימו תורה או פה תקבורתכם. אומרים הגויים, למה לא אמרת לנו כמו שאמרת לישראל? הם מתעקשים. תראו איזה התעקשות הם רוצים, הגויים, להגיע למצב, כן, אנחנו רוצים לקבל תורה בכפייה כמו של עם ישראל. טוב, תגמר אמר להם, שבעה מצוות שיש לכם לא קיימתם. שבעה מצוות לא קיימתם. רוצים תרייק מצוות? נוסיף לכם, אתם הרי דפקטים. לא קיימתם, מה להשקיע בכם? כלום. אומרת הגמרא, עם כל זה, אומרת הגמרא, הם עדיין מתווכחים הקדוש ברוך. אומרים, טוב, תראו את הוויכוח אומות העולם. זה גמרא מאוד מעניינת, כמה זה דפים בגמרא, זה דבר יסודי בהשקפה. טוב, הלאה. אומרים לו, אתה אומר שהעם ישראל מגיע להם קיימו תורה. מי אמר? מי? היכן קיימוה? אומרים הגויים, ריבונו של העולם, היכן ישראל קיימו את התורה? מי אמר שהעם הנבחר? אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני מעיד בהם שקיימו את התורה כולה. אני מעיד בהם. מה אתם רוצים? אומרים פעם, ריבונו של העולם, תראו זה ויכוח, רומא, פרס, ריבונו של העולם, כלום יש אב שמעיד על בנו? אב לא יכול להעיד על הבן שלו. קראת לבני בכורי ישראל. אתה לא יכול להעיד עליהם שהם קיימו. על הוויכוח, שמיים וארץ. אמר להם בסוף, תשמעו טוב, אמר להם הקדוש ברוך הוא, מכם יבואו ויעידו בהם בישראל שקיימו את התורה כולה. לא אני אעיד עליהם, כי אני אלה בנים שלי. לא שמיים וארץ. אביא לכם את ההיסטוריה של עם ישראל, שאתם הגויים, אתם בעצרכם תעידו בבית הדין של מעלה שישראל את התורה קיימה. יבוא נמרוד, נמרוד היה המלך הראשון הרשע. למה קרא שמו נמרוד? שמרד בקדוש ברוך הוא. יבוא נמרוד ויעיד באברהם שלא עבד עבודת כוכבים. הנה נמרוד, בוא הנה נמרוד. מה אמרת לאברהמינו? עוד תקפוץ לאש, עוד שתחווה לעבודה זרה. קפץ לאש, נכון? כן, נמרוד מעיד. יבוא לבן ויעיד ביעקב שלא נחשד על הגזל. יעקב בן עבד 22 שנה, לא נגע לו בכלום, ישר. תבוא אשת פוטיפר ותעיד ביוסף שלא נחשד על העבירה. בואי הנה, בואי פוטיפר, בואי אשתו של פוטיפר, בואי. מה עשית שנה שלמה ליוסף? בלבט לו את הראש. שמלות כאלה, דיבורים כאלה, חיוכים. ויוסף לא נגע, לא הרים עין שלו אפילו. נכון, היא תעיד, אמת לאמיתה, היא תעיד. יבוא נבוכת נצר
ויעיד בחנניה מישאל ועזריה שלא ישתחוו לצלם. יבוא דריווש ויעיד בדניאל שלא ביטל את התפילה. דריווש יעיד. תראו, הגמרא מביאה להם פה, בעולם מראה להם בפנים שעם ישראל עם הנבחר. הנה, לא אתם. אומרת הגמרא, עם כל זה, ראש העולם אמרו לו, טוב, אתה יודע מה, תעזוב, תנה לנו מראש ונעשנה. אנחנו רוצים עכשיו מחדש להתחיל בריאה חדשה, עולם חדש. אנו רוצים שהעולם, הגויים יקיימו תורה. אמר להם שוטים שבעולם, מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת, מי שעבד יכול לאכול, מי שטרח, מי שלא הכין סירים, הכין סירים ריקים, לא יאכל כלום. מי שלא שם את הביצים החמין לכבוד שבת, אין לו מה לאכול בשבת, לא? אין חצילים נעשה מאליו. צריכים להכין, לתרוח. אתם רוצים לקבל, לאכול, מי שטרחתם, אין דבר כזה. טוב. רבותיי, עם כל זה, עם כל זה, אמר לי, נעשה הסכם אתכם. נעשה הסכם אתכם. לא יהיה לכם טענות. אמר לי, בעולם אני מוכן, אני מוכן שאתם הגויים תקיימו את התורה כולה. אני מוכן. בואו נראה אתכם. נעשה לכם ניסיון. אדם רוצה לו טייס קרב. נראה אם הוא מסוגל לנסוע על אופניים, לא? אם הוא מסוגל ללכת, נכה, איך הוא ייסע? טייס קרב. שומע יריה בורח. לא מתאים. אמר להם מבחן. אמר להם, ואני מוכן, בוא אומר בוא עליו, תתחיל את הכל. אמר להם, יש לי מצווה אחת קלה. מצווה אחת קלה ותעשו אותה. ואם אתם תקיימו אותה, התורה תינתן לכם. איזה מצווה קלה? מצוות סוכה. ולמה סוכה נקראת מצווה קלה? זה לא עולה כסף. כמה קרשים, כמה דיקטים, קונים שכח, אין הוצאה, זה לא תפילין, לא ספר תורה, אין לה הוצאה כספית. אומר להם, יש לי מצווה אחת בלי הוצאה כספית. אם תקיימו אותה, אז בורא עולם משקיע כביכול את התורה כולה בהם. אומות העולם, רבבות. הסכימו, מיד, תו בגמרא, כל אחד ואחד נוטל והולך ועושה סוכה בראש גגו. למה בראש הגג? כי הם רוצים מה גאוות, להראות לחיים אנחנו עושים, לא עושים בצנעה. תראו מה אנחנו עושים. טוב. כל הגויים עושים סוכות על הגגות שלהם. מצווה, גמרנו, הנה, מצווה אחת. לא צריכים להתפלל כל בוקר, לא שחרית, לא בכיפורים, כלום. מצווה אחת של סוכה תעשות, זה בלבד. עושים סוכות. כולם. הפרסים, האיראנים שהם פרסים, רומא, עושים סוכות. מיליארדים, אומות העולם. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מיד נותן הוראה לשמש. שמש, היום תצאי במעלות חום, ככה 60 מעלות חום. תכניסי בהם טיפה, נראה שיזיעו בלי מזגנים. הם יושבים בסוכות, הם מחייכים, אה? מיד מקדיר עליהם הקדוש ברוך הוא חמה בתקופת תמוז, ככה כמו שצריך. יושבים בסוכה, אה? הם להזיע, אה? מה רוצה מאיתנו? מה זה מצוות סוכה? אין. כל אחד, מיד אומרת הגמרא, כל אחד ואחד מבעט בסוכתו ויוצא. בועט ביתה. ביותר שנאמר פסוקים, לא סתם. נתקה את מוסרותמו. את המוסרות, נתק, ונשליחה ממנו אבותמו. אבותות זה נקרא החבלים שאותנו קושרים. לא רוצים. בועטים בסוכה והולכים. אתם רואים, הנה, מצווה אחת והחזקתם מעמד, אה? תגמרה מיד, קדוש ברוך הוא צוחק עליהם. מה עכשיו מה השאלה, לא מבין. מה הטענה עליהם? הלו, גם אצל עם ישראל, יהודי, עושה מצוות סוכה, והוא מצטער, פטור מן הסוכה, יורד גשם, צא מהסוכה. חם לך, יש לך, אתה מזיע בגב, יש לך בעיות. יהודי פטור שהוא מצטער, נכון? גם הגויים הם מצטערים, פטורים. מה טענה עליהם? עונה הגמרא, יש הבדל. יהודי שיוצא מן הסוכה, כשהוא לא יכול, הוא לא בועט בסוכה. לא בועט. יוצא, מצטער, בוכה, למה אני מפסיד סוכה? אבל לבעוט, עונה הגמרא, נכון שפטורים, אבל לא בועטים במצווה.
יש כאן דבר מאוד מהותי. גוי מקיים מצווה כשטוב לו. כשטוב לו, הוא מצוין. כשלא טוב לו, הוא בועט. הוא בועט במצווה. בואו תראו מה מפסידו. מצווה אחת. זאת אומרת, ההבדל בין יהודי לגוי, במה? לא כשטוב לך. נראה אותך כשקשה לך. לא הולך לך, לא מסתדר לך בפרנסה, בילדים. לא משנה במה. אז נראה איך תתנהג. גוי, הוא עושה חשבון. אם טוב לי עם בורא עולם, אני מקיים. וזה דוד דבר מאוד מעניין. פלא גדול. כשלומדים תורה צריכים להקיף, להעמיק בדברי תורה, כדי להבין מה אנחנו מקבלים בזה מוסר השכל לעצמנו. היה פרעה של מצרים. פרעה במצרים, בזמן יעקב אבינו. הוא חלם חלומות, המפורסמות. מגיע יוסף הצדיק, אומר לו, שמעתי עליך, שמהחלום יפתור אותו. אומר לו, יוסף, בלעדיי, אני כלום. אלוהים יענה את שלום פרעה. בור העולם יענה. מספר את החלומות שלו, ליוסף הצדיק, יוסף שומע, פותר לו אותו, פותר לו. מיד פרעה מתפעל. הנמצא איש, אשר רוח אלוקים בו, איזה רוח אלוקים יש בך? רוח אלוקים, אתה אדם שייך לקדוש ברוך הוא. פרעה מתפעל מיוסף, מכבד אותו, מקרב אותו אליו, עושה ממנו סגן, משנה למלך. פרעה שומע את שם בו הקדוש ברוך הוא, מתפעל. זה פרעה עם יוסף. עוד פרעה, יותר מאוחר אצל משה רבנו. בא למשה רבנו, לפרעה במצרים, שמע, הקדוש ברוך הוא שלח אותי, שלח עמי ויעבדוני. אמר לו פרעה, מי השם אשר ישמע בקולו? מי זה הקדוש ברוך הוא בכלל? מי הוא? מי זה השם? מי לא מכיר, אומר לו, את השם הזה. ועוד פעם, ולא כופר בקדוש ברוך הוא, מקבל מכות. מי זה בורא עולם? מה ההבדל ביניהם? למה פרעה אצל יוסף מתפעל מהקדוש ברוך הוא? למה פרעה אצל משה רבנו הפוך, לא מתפעל בכלל, כלום. תרוצות פשוט. אצל יוסף הצדיק, מה אמר לו יוסף? השם מרחם עליך, רוצה להשאיר את מצרים, עיר שעם אוכל, לא תקבע ברעב, תהיה עשיר גדול, תהיה עשיר, מצרים תהיה המדינה הראשונה, תאסוף את הכסף מעולם כולו. אך כשטוב לי, הקדוש ברוך הוא אומר, טוב לך, בורא עולם אשריך, אני מאמין בך, למה לא? האלוקים יענה שלו פרעה. הוא אשר אלוקים, בורא עולם, כי אני שומע דברים טובים עליי. בורא עולם, אני עליך הכל תקבל. משה רבנו מה אומר לו? תוציא את העם הזה ממצרים. מפרעה, מה אני אפסיד? אפסיד את העם הזה? אפסיד את המלכות שלי? בורא עולם נותן לי הוריו שלי להפסיד. בורא עולם בשביל הפסדים הוא בשבילי כלום, לא מאמין בו. כשטוב לי, הוא בשבילי. כשרע לי, הוא לא בשבילי. יש כזה הסכם בנישואין בין בעל לאישה. כשלנו כסף, את אשתי ואתה בעלי. כשיהיה לנו בעיות, אנחנו ולא איש ואישה. אין דבר כזה. הרי אדם אומר לאשתו, הרי את מקודשת לי בטבע הזו. את מקודשת בכל מצב. מה זה? הרי את מאלף עד תף, לא? את זה אלף תף. בלי הפסקים באמצע. יש כסף ואין כסף, יש בעיות. אדם נוסע בספינה בים. לא יכול להגיד שהיא נוסעת בשקט, מים רדודים, אני מסכימים לו, לא, אני בורח. אין דבר כזה. דוד המלך, עם כל היצורים שהיה לו, מה אמר? צרה ויגון אמצא. צרה ויגון אמצא. יש לי בעיות. ובשם השם יקרא. אני בוא אני עליך סומך. אני משמע ישראל. מה זה שמע ישראל? יהודי אומר כולם, משמע ישראל, השם אלוהינו, השם אחד. מה זה השם אלוהינו? השם זה חסד, כשטוב לי נקרא השם. אלוקינו זה נקרא דין. אלוקים זה נקרא דין. דין לפעמים שקשה, בעיות. יהודי אומר, שמע ישראל, השם אלוקינו, גם מצב שטוב לי, זה השם. גם אלוקינו, כשלא טוב לי, השם הוא אחד. אני לא חוזר בי, זה יהודי. אז מצווה של יהודי, רבותיי, הוא עושה לא בשביל לקבל שכר. בשביל לקיים את המצווה. הוא מאוד מעניין, מאוד מעניין. תראו, זה לא סתם דברים שכאילו, אולי פילוסופיה תלמודית נקרא לזה, או דברים של השקפות. זה הלכה למעשה. רבותיי, זה הלכה למעשה ברמב״ם. הרמב״ם פוסק הלכה למעשה בדברים האלה. הרמב״ם לוקח דברים נכונים,
הרמב״ם עליו השלום, כל מה שכתב, כתב אותם בשביל הלכות של יהודי. יש הלכות תשובה ברמב״ם, הלכות תשובה ברמב״ם, פרק עשירי. אקריא לכם מה הוא כותב שם. אל יאמר אדם, אל יאמר אדם, הריני עושה מצוות התורה ועוסק בחוכמתה כדי שיקבל כל הברכות הכתובות בה. אני עושה מצוות של ברכות כדי כדי שיזכה לחיי העולם הבא. למה? אני משקיע, עושה מצוות, מניח תפילין, יש לי בנק בשמיים, כל תפילין, כל אמן, אני רושם אותו כבשכר. לא בשביל זה. אל יאמר אדם, הרי אני עושה מצוות התורה ועוסק בחוכמתה כדי שיקבל כל הברכות הכתובות בה, או כדי שיזכה בעולם הבא, או אפרוש מן העבירות שהזהירה התורה מהן. למה? כדי שינצל מן הכללות הכתובות בתורה. אין ראוי לעבוד השם על הדרך הזה. אין. שהעובד על דרך זה הוא עובד מיראה, ואינה מעלת הנביאים וכו'. ואין עובדים השם על דרך זה לעמי הארץ והנשים והקטנים שמחנכים אותן לעבוד מיראה, שתרבה דעתן, עבדו מאהבה. תקיים מצוות לשם המצווה עצמה. מאוד מעניין, כתוב מצוות הצדקה, אדם נותן צדקה, כתוב בתורה, נתון תיתן לו. פעמיים, נתון תיתן. מה זה נתון תיתן? נתון תיתן. צדקה תיתן. אמר פעם, אמרתי עליו, שאלו דבר נפלא מאוד, אמר ככה. בא אליך עני, תתן צדקה. צדקה זה מצווה. לפעמים העני הזה בוחד, שמע, יש לי ילדים, משפחה גדולה, קשה לי. אתה מרחם עליו, אתה נותן לו. אז המצווה היא בשביל הרחמים. אתה מרחם עליו, לא למצווה. אז תן לו פעם ראשונה שאתה מרחם עליו. תן לו פעם שנייה, עוד פעם של המצווה בעצמה. נתון תיתן. נתון הראשון בשביל שאתה מרחם עליו. תיתן בשביל המצווה בעצמה. לכן, זה אמרנו, שיהודי עושה מצווה אחת, הכריע את עצמו ואת העולם כולו. כי מצווה של יהודי היא נצח, היא נשארת לעולם. לכן עולם הבא אדם מקיים. למה זה עולם הבא? אתה מקיים מצווה לא בשביל עולם הזה. לכן אם אדם מקיים מצוות בשביל עולם הזה לקבל שכר, זה אין לך את האנרגיה לקבל למעלה, להגיע לכלום למעלה. כתוב בגמרא, מאוד מעניין. כתוב שהמלך היה רשע מאוד, רשע מאוד, שהעמיד צלם גדול, אותו נבוכדנצר רשע, העמיד צלם, ואמר שהשתחוו לצלם כל האומות העולם, גם הנציגים של היהודים, השתחוו לצלם. מי לי היו בזמן ההוא? שלושה אנשים, חננה, מישאל ועזריה. אמר להם, אתם הנציגים של היהודים, אני עושה מחר כנס של כל אומות העולם, צלם גדול, משתחווים אליו, מי שלא ישתחווה לו יישרף. בלילה הלכו לשאול את יחזקאל הנביא, יחזקאל, מה אתה אומר? אנחנו שלנו זמנה למחר עם כל אומות העולם, לאצטדיון הגדול. אנחנו נלך, לא נשתחווה לצלם, מוכנים להישרף. שאל את הקדוש ברוך הוא, שאל אותו, בורא העולם, האם תציל אותם או לא תציל אותם? תציל את היהודים האלה או לא תציל אותם? יחזקאל אמר, תמתונו, שאל, נכנס לחדר, דיבר עם השכינה הקדושה, שאל בורא העולם, יש פה שלושה צדיקים, חם מוזמנים לאסיפה, להשתחוו את הצלם. הם לא השתחוו, וישרפו אותם. האם הם ינצלו או לא תציל אותם? אמר, תגיד להם, אני איתם לא אציל. לא אציל אותם. הולכים מחר, זה פירושו להישרף. יוצא הנביא בחוץ בוכה, מן בני יקרים. מה לעשות? השם יעזב אתכם. תשמעו לי. הערב תברחו. תברחו מבבל, תברחו, תברחו, לא יראו אתכם, תנצלו. אמרו לו, מה? אנו מחר יש לנו רשימות, אומות העולם, עם ישראל, הנציגים שלהם, יראו שאנחנו חסרים, יחלו שם שמיים. יתחלל שם שמיים, נלך למחרת, נלך למחרת, ולא נשתחווה לצלם. אמר להם, ישרפו אתכם, לא אכפת לנו. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לי, שלא יעזור לכם, שלא יעזור לנו. נלך על הכל, שלא יעזור לנו גם כן. והלכו ממנו, ביטחון שלם. אחרי שהלכו, אמרו לו, קדוש ברוך הוא, יחזקאל, יחזקאל, אתה חושב שאני אעזוב אותם? אני אעזוב את הבנים שלי? אני אעזוב אותם.
רציתי לבדוק אותם, לבדוק מה יגיבו. למחרת בבוקר באים אומות העולם, כולם נציגים בכל העולם, וגם כן מגיעים חנניה, מישאל ועזריה, יהודים, ילדים צעירים היו בבבל ועומדים. הגיע נבוכדנצר עם הצלם הגדול, זה בהיסטוריה, צלם ענק, מדורת אש, מקים בתוף, כולם משתחבים, שלושה ערים או 18 שם כולם שם אחד, לא עומדים. מי אלה? היהודים. ראה את זה, אמר, מה? תזרקו אותם לאש, על המקום. הרימו אותם וזרקו אותם תוך כבשן האש. לא עשתה מדורה, הייתה מדורה, מדורה, או-הו. רק בעומר שכל הארץ כולה, זה הייתה מדורה קטנה שם שלהם. ענקית. זרקו אותם. פתאום מסתכלים, הם תוך כבשן האש. הכל נהפך להם שם, כל העצים הוצאו פירות. העצים בתוך החום הגדול. הם רוקדים, שלושתם ביחד. איזה ריקוד, אה? ככה, מרמים ידיים ורוקדים. האש לא נוגחת בהם. להפך. מוצאים פרי, אומרים בורא פרי העץ, טענו אמן ואוכלים. מים, בנס נעשה להם. אמרו לו, בוא תסתכל, תראה מה קורה פה. לא תסתכל, הוא מסתכל? לא מאמין. לא מאמין שיש אנשים בעולם הזה שלנו. אנשים בעולם הזה, בשר ודם, נזרקים לכבשן האש ויוצאים שלמים. כתוב, אותו נבוכדנצר היה מלך, התחיל להתפעל. תחיל לשבח את הקדוש ברוך הוא, שבחים. ריבו של עולם. עתוי כאמר רב ריבין, מלכותי מלכות עולם. אנחנו אומרים את זה, תפילה. מלכותי מלכות עולם. שלטונים דור ודור. איזה אתה קדוש ברוך הוא, כזה אתה אדם גדול. איזה כוח עליון. תחיל לשבח. אומרת הגמרא, ירד מלאך משמיים, תן סתירה לנבוכדנצר, שיתק אותו. אפשר לדבר, קיבל סתירה גמרנו. למה אמרת הגמרא? אם לא היה מקבל סתירה אותו נבוכדנצר, היה ממשיך להגיד שבחים לקדוש ברוך הוא יותר מאשר דוד המלך בספר תהילים. אם היה ממשיך לשבח את בורא העולם אותו נבוכדנצר, היה אומר שבחים לקדוש ברוך הוא יותר מאשר דוד המלך בספר תהילים. שדק. כולם שואלים שאלה פשוטה, למה שיתקנו אותו? שיגיד שבחים, מה יש? שבחים לסדר. למה היה צריך מלאך לרדת, לתת סתירה, לשתק את הפה שלו? שימשיך לשיר. תירוץ הוא כזה. הוא אמר שירה על השם כשטוב לו. ראה, השם עושה ניסים נפלאות. תקבל סתירה, נראה מה תעשה אחר כך. דוד המלך קיבל סתירות והמשיך לשיר. למען איזה מחרבות ולא ידום, דוד המלך בכל מצב, קרא לו איסורים, קרא לו בעיות, ברח מהבן שלו, הוא לא חי אף פעם מצב כל כך נוח, ואמר שירה לשם. אותו גוי אומר שירה כשטוב לו, מקבל שתירה, הוא כבר בועד בכל. אז זה מראה, זה לא מהות פנימית, זה משהו חיצוני. הוא מתלהב, זה לא הוא. יהודי זה מהות שלו. אז האדם נמדד, אתה עובד את הקדוש ברוך הוא מתי? כשטוב לך, או בכל מצב. גוי, רק שטוב לו. יהודי עובד השם בכל מצב. ואהבת את השם אלוהיך, בכל לבבך, בכל נפשך, ובכל מודך. את זה גוי לא יכול להבין. אין לו מושג, מה זה נקרא מהות פנימית. פעם, מי שואל עוד שאלה, נסתפק בשאלה. אמרת לו, בוא איתי לרב. מה שהרב יגיד לך, רב חיים קניבסקי, בבקשה. אתה מוכן? אומר לי, כן, אני מוכן. אבל בתנאי אחד. זאת אומרת, מה התנאי שאתה מתנה? הוא עושה תנאים. שהרב יגיד לי מה שאני רוצה. אמרתי לו, לך לראי, תעמוד מולי, ידבר לראי בחזרה, יגיד לך מה שאתה רוצה. אם אתה בא לשמוע, אתה בא לרופא, בתנאי שרופא יגיד שאני בריא. תלך מקום אחר. אתה בא לרופא, יגיד לך, תשמע מה שהוא אומר לך. תקבל, בן יאמר לך ימין שהוא שמאל, שמאל שהוא ימין. אדם לא יכול לעשות תנאים עם בורא עולם. דוד המלך, רבותיי, כל גדולי העולם שלנו, תראו לכם, בלי ניסיונות, בן אדם לא נבנה. לא נבנה. אתם יודעים, הבצק עושים ממנו לחם, נכון? חייב לעבור תהליך של אפייה. הבצק עובר בתנור. תנור זה חם, שורף, לא? שורף. יאמר הלחם, בצק אני לא רוצה כוויות.
תשאיר אותי בצק בלי לעבור תהליך של אפייה. לא רוצה להישרף. מה יהיה בסוף ממנו? יזרקו אותו. לא ישתמשו בו, בצק השם ישמור נהיה אבן. להפך, כמה שיותר נשרף, יותר טוב נהיה. כתוב בהלכה שאתה אוכל להם, אתה אומר עליהם במשבת, על חלות, על מה תפצע? חלה יפה. איזה מקום תומה מוצלחת מן הארץ? מקום שנאפה טוב. מקום שנאפה בתנור טוב, יש חלה, היא נאפת טוב, יש פעמים האש פחות, וזה פינה. צריך שהחום יעמוד ככה, מקום שהחום נתן בו טוב, שם אם הוא נאפה טוב, שם תברך. האדם הפוך, מגיע לבורא העולם, למה כתוב רבותיי? למה כתוב? איי, כתוב. מקום שבעלי תשובה עומדים, אם צדיקים גמורים יכולים לעמוד בפניהם, למה? בתשובה שמתפלל, בצדיק גמור מתפלל, התפילה שלו עדיף, למה? כי בתשובה יש לו ניסיונות, והוא מתפלל לקדוש ברוך הוא. קשה לו, אין לו בבית עומדים מחרב, תתפלל, תלך להפך, מונעים בעדו. השני, אבא שלו, אדמור, משפחה טובה כולם, אז הוא בא להתפלל, אין לו הפרעות. אתה לא מראה לבורא העולם שאתה עובד בקשיים. כשקשה לך ואתה מתגבר, או אתה מראה את האהבה לקדוש ברוך הוא. לשמור שבת כשבבית לא נותנים לך. פה אתה נקרא אדם גדול. כשנותנים לך כל אתה שומר שבת, בבקשה, זה לא גדול. איך פעם סיפרו סיפור? מה זה נקרא מעלה של בעלי תשובה? היה פעם מלך, מאוד מעניין. יש מלכים, יש להם כל אחד, יש לו איזה שיגעונות מיוחדים. כל אחד הוא שיגעון. אותו מלך היה לו, לא אכפת לו מכלום. אוהב לשתות יין. כשלא לשתות יין, זה היה כל החיים שלו. יש כאלה אנשים, היין משלם, זה כל החיים שלהם. היה לו שתי חביות יין, משהו מיוחד. יין, קיבל אותו בירושה, ישן נושן, יין עתיק, ענבים משובחים, זן מיוחד. שתי חביות יין, כשלא זה היה שווה לו כל האוצר של המדינה. לימים, המלך רצה לנסוע למדינה רחוקה, לחודשיים. חודשיים ימים. אמר, אני לא אכפת לי מהמדינה שלי. מי ישמור לי על היין שלי? קרא לשתי שרים נאמנים שלו, מה להם בואו הנה? רובן שמעון, רובן בוא. אני ממך מבקש בקשה. יש לי חבית. אתה שומר עליה. לא תנגע בה. תיזהר. לא אכפת לך מכלום. אני רוצה לחזור בחזרה לראות את החבית שלמה כמו שהיא. בני המלך בסדר. שמעון בוא הנה. קח חבית שנייה אצלך, תשמוע עליה. חודשיים ימים, אני חוזר בחזרה, לא תנגע בה. המלך אין בעיות. המלך נסע לשלום. ראובן יושב בחדר שלו, שמעון בחדר השני, שומרים על החבית. שמעון אמר, רגע, זה חבית של המלך, נכון? ככה השגיח עליה, לא אכפת לו מהמדינה, לא אכפת לו מהצפון, לא אכפת לו מכלום, מהאטומים, רק מהיין. מעניין איך, מה זה עושה? אני לא אנגע בו, אריח בו. אריח תבואי, משהו. פודע את החבית למעלה נושא, מריח מהיין, עלה עשן באפו. הראש התחיל ככה לקבל ככה שמחה בראש שלו. עולה עשן למוח. איזה יין, מהריח לבד. אוהו, רק תחיל להריח. יש אנשים מריחים את המסגנים, מה? כן. הוא מריח את הריח של היין. תחיל לרקוד ולשמוח. הוא אומר, מה זה יין זה? זה שיגחון זה. תראה, מהריח לבד מה יצא. טוב, עובר רביים שלוש, הוא מסתכל על החבית. הוא אומר, החבית הזאת היא 100 ליטר, ענקית. אני שתי כוסית אחת, מה יש? הוא ירגיש המלך, מה את הכוסית? הוא לוקח כוסית קטנה, טועם אותה גמר, מה יכול להיות? פודע את החבית, לוקח כוסית, טועם אותה, גן עדן. גן עדן, יומיים לא אכל, בצחוק כל הזמן, איזה יין. רואה את האנשים כפול ארבע, כי הם כל האנשים שמביאים הדברים האלה. מה זה? חצי כוסית. אומר לו השני ראובן, תשמע, חכה תראה, בוא המלך יראה לך מה זה, יראה לך, אל תנגע. הוא טעם חצי כוסית, גם אמר לבן אדם כבר, נדלק. מגיע הערב, לא יכול לישון. אומר לו, צריך, מה אכפת לך? המלך ירגיש, קח עוד כוסית. בקיצור שותה עוד כוס. התרגל. קם בבוקר, בוקר טוב, כוסית יין. משהו בא, אומר מה שיהיה יהיה. בקיצור הוא שותה, ועוד כוסית, חצי כוסית פה ושמה, הגיע לחצי חבית. אמר, עד כאן, די. אני יותר לא נוגע. די! די עד כאן. מתגבר עצמו, סגר את החבית בחזרה, עולה, חוזר, חבית חבית ולבריך. אני לא נוגע יותר. די, אמר, צריך להגיע, אני לא נוגע.
תראה את החבית, הולך וחוזר, קשה לי, רואה את החבית, יין, עזוב, לא מסתכל, לא, לא מריח, כלום. אמרו לו, חבר שלו, חכה, תראה, יבוא המלך, יראה לך מה זה, חכה לך, טוב. התגבר שבועיים שלוש, המלך הגיע. נו, נכנס בחזרה, כולם באים אליו, שלום, מה שלומכם? בא ראשון ראובן, נו, מה שלום החבית? אדוני המלך, תבדוק אותה, תפתח אותה חבית שלמה, מצוינת, נקייה, לא נגעו בכלום. חיבק אותו המלך, קח מן 10,000 דולר מתנה. תודה רבה, הוא חייך, עכשיו נראה מה השני. שמעון בוענה. שמעון, חצי שיקור היה. מסכן מגיע, הראש למטה. נו, מה שלומך? ברוך השם, אדוני, מצוין. נו, נראה מה הבאת. מה מהשמירה שלך? ראובן מחייך, חכה, נראה מה תקבל עכשיו. המלך פותח את החבית יין. הוא חצי נעלמה, נשאר חצי. חצי. המלך מחייך, שמעון בוענה, חיבק אותו, משק, אשריך. כל הכבוד לך, איזה שומר טוב אתה. מוציא 100,000 דולר, אמרו, קח 100,000 דולר, קח, מתנה. הוא מחייך. ראובן רואה, מרגע, אדוני המלך, שאלה, לא אכפת לי, אבל יש לי שאלה קטנה, אמרו לו. שאלה קטנה, לא מבין אותך. אני התאפקתי, לא נגעתי בכלום. שום דבר, שמרתי שמירה כמו שצריך, קיבלתי מתנה קטנה. הוא שתה מהיין, חצי חבית, קודם כוסית פה, אלי שתוצא מה, רוקד, חצי גמר. מה אתה נותן לו מתנה 100,000? אמרו, תשמע, אמר לו, אתה לא יודע מה זה יין, לא נגעת בכלום. תודה רבה לך. זה שטעמת יין, טעמת טעם של היין, טעונת של היין, והצליח להתגבר ולא לגמור את החבית, מגיע לו פרס גדול. אתה לא יודע מה זה, לא יודע מה זה, תעזוב אותך בצד. זה יודע ומתגבר. מי שיודע טעמו של יין ועוצר, זה נקרא נאמן אמיתי. אדם שגר בבית, אבא שלו תמיד חכם, חבית סגורה. לא יודע כלום, לא רואה דברים כאלה, דברים, כלום לא יודע. עובד השם, הוא שומר את הנשמה שלו בצורה שלמה. אין בה, הוא שומר טוב. אבל זה לא מראה שהוא יכול לעמוד בניסיונות. השני, איי, חצי חבית גמר אותה. פה היה הולך פה, פה הולך שם, טועם דברים של עבירות, בעיות, ועוצר עצמו, ונהיה בעל תשובה. ונהיה בעל תשובה. נכון, חצי חבית נגמרה, אבל חצי חבית שנייה היא שלמה, לא מקלקל אותה, לא נוגע בה. אז אמרו חכמים, מקום שבעלי תשובה עומדים, בעל תשובה שיודע לעצור, היה רגיל לאכול בכל מקום. מישהו אמר לי, פעם אתה נוסע ברמת גן, רק מריח עשן של בשרים, עוצר ואוכל, לא שואל. מה זה כשר, לא כשר? מי חשב פעם, בשרי, חלבי? בין הרשעים תחסר, פותח ואוכל. היום, אדוני, אני לא אוכל, למה? לא שותה חלב. אני עוד, לפני 6 שעות, עוד לא עברו שאכלתי בשר. חלב לא שותה. צמא, לא שותה. תני רק משהו, מים מינרלים, זה הכל. למה? אני מטפק. רעב, בא למקום, על האש. שמים שיחים על האש. אני רעב, צא לאכול. אדוני, יש בזה הכשר? אומר לו, מה זה הכשר? יש שיחים. אני אומר, נכון, זה גם זה, זה, הבשר הוא כשר, לא כשר, תסמוך עליי, לא סומך עליך, לא סומך עליך, אני תעודה, לא אוכל. בן אדם מתאפק ולא אוכל. אין לו מעלה גדולה מאוד? איפה הוא היה קודם, מה הוא עכשיו? אני לא נוגע בזה. אני אתאפק, על עצמי ישלוט, לא ייגע בדבר שאסור לנגוע בו, ואני יודע לי שדיים, אני אתמול אכלתי טוב מאוד. בתשובה יש למקום הזה בשר טעים וטוב מאוד, אבל אתמול שהוא לא שם לב, היום הוא אחרת. היום הוא יודע, הוא נמצא באטמוספירה, שולט על עצמו. ויותר מכך, דברים עדינים, שהתורה עומד עם אדם נשוי, בינו לבין אשתו, ויש דברים שהתורה יודע שפה היא אסורה עליו. אז הוא עוצר, ויודע, אני עכשיו לא עושה דברים שאסור לעשות, לבד. שלא, הוא לא עומד לפני בורא עולם כמו יהלום, הוא לא נקרא חייל קרבי, נכנס לקרב. פעם, לפני המון שנים, היה מתקן צבאי באשקלון. שם היה מחנה אימונים. הצבא היה רוצה לאסוף כסף מאנשים בחוץ לארץ, לתרימות. יש איזו חברה
שנשים מבוגרות, עשירות מאוד מאוד, נשים זקנות מבוגרות, כן? הן תורמות למען הצבא. צוב, הביאו אותם פה לארץ, בואו להראות להם איך נראה הצבא, נראה החיילים. זו קבוצה גדולה של אנשים עשירות מאוד מאוד. אמרו לה בצבא, תהיה לכם מחר, תראו תרגילים, תרגילים, תראו להם, לנשים האלה, שידעו מה זה הצבא, כמה הוא קשה וכמה צריכים כסף. למחד יהיו כל אחד במחוד ממוזגת לאשקלון, התיישבו שם מקום מיוחד, כל הזכירות המכובדות, כל אחד פרח בבצד, כן, כבר מגיע ככה בכופתרות, התיישבו להם, וחיילים, מצנחנים, בגולני עשו להם תרגילים. הם מסתכלות, קפיצות, זחילות ברצפה, קפיצות הפוכות, כל הדברים שקשה מאוד, וחיילים מזיעים, וגדרי תיל צריכים לפרוץ עליהם, ותוך אש, ושעה וחצי, איזה עבודה, החיילים נשפחו לגמרי. המטרה כדי שיתרימו כסף לצבא. טוב, הם מסתכלו מתפעלות. יפה מאוד נגמר, עכשיו היה ארוחת צהריים. ושם כל אחד נותן את מה שהיא תורמת, כן? אז הם מפקדים שם בצבא. נו, הגיע הזמן לשטוף את הכיסים. עמדה היושבת ראש, שכל החברה הזאת, אמרה, החלטנו, בגלל שהחיילים שלנו עובדים קשה מאוד, כל כך קשה, הם מתאמצים, החלטנו לתרום להם כיסאות נוח. כיסאות נוח ובית הבראה שלהם, בית הבראה עם בריכה, עם בריכה ועם ברבורים מסביב ודשא, נתרום להם בריכה קבועה וכיסאות נוח, שישבו בנוח. אמרו להם, גבירותיי הזקנות, אנחנו צריכים חיילים, חיילים כיסאות נוח זה פנסיה, זה לא חיילים. חיילים צריכים לעבוד בקרב, חיילים שיהיו מאומנים טוב, אם לא מתאמנים טוב בקרב לא מחזיקים מעמד. בן אדם קרב יש לו, קרב בעולם הזה, אומר בת הלבות, חזר אותו מלך מקרב מבצע גדול והצליח, והצליח לנצח, יצא לפניו חכם, אמר אדוני המלך, ברוך הבא לעיר שלך ותדע לך, עכשיו באת למלחמה קטנה, קטנה מאוד, ועומדת לפניך מלחמה גדולה מאוד. הוא לא מלך, איזה מלחמה גדולה? זה מלחמה קטנה, חצי עולם מלחמתי. איזה מלחמה? אומר לו, מלחמת היצר וחייליו. אתה בעל הבית, זה מלחמה, מלחמת עולם. אוי, כמה זה מלחמה קשה. רבותי, אדם שעצמו לא שולט. אדם יכול לשלוט על כולם. אדם יכול לשלוט, להיות שר, יכול להיות אולי מדרגה יותר גבוהה. הרבה יכול להיות, כבוד גדול. הוא פתאום מתגלה כמה שהוא כזה קטן. כמה שיצר הרע יכול להפיל אותו בכל מצב שיש. יש לך הכל ואין לך כלום. יש לך הכל, כבוד ומשרה ומעמד, הכל יש לך. אבל אם אתה על עצמך לא עובד, תלוי ירא שמיים, אתה יכול ליפול. יוסף הצדיק, יוסף הצדיק, הכל היה לו, יכל להיכשל, לא, עצמו שלט, שלט על עצמו, שלט. איך אמרו חכמנו, אמר לו אבא של יוסף, שרצה לעבור עבירה, כמעט, כתוב, מתגלתה לפניו, דמות דיוקון של אבא, אבא יעקב, אומר לו, בני, תדע עליך, עכשיו אתה עומד במצב של או עבירה או לא עבירה, אבל תדע עליך, אמר לו. אברהם אבינו, היה לו שתי בנים, יצחק וישמעאל, ישמעאל הלך. יצחק היה לו שתי בנים, יעקב אני ועשיו, עשיו עם ישמעאל ביחד. אם תעבור העבירה, תהנה אולי כמה דקות. מה יהיה עליך? איך תיקרא בעולם? יאמרו, ליעקב היו שתי חלקים, ראובן והאחים שלו, ויוסף, כדאי לך להיות עם עשיו וישמעאל, או עם השבטים הקדושים. מה? ברח, ברח, זהו זה. אדם לא יודע, הניסיון מרומם את הבן אדם. נכון? קשה, אמת. קשה. ולפעמים, פעם שאמר לי, אני לא מבין, יש לי קושייה על הקדוש ברוך הוא. מה הקושייה שיש לך על הקדוש ברוך הוא? חזרתי בתשובה שלמה, אני מניח תפילין, ולמה אני לא רואה כסף בעבודה שלי? הוא חושב, אני אשבע כריכות תפילין, יקבל כספומט, כסף, הוא חושב. זה קופה רושמת. הוא שואל למה? לא מבין. אתה חושב שאתה עושה הסכם עבודה עם הקדוש ברוך הוא? מספיק שיברא אותך, תן לך נשמה לחיות. אתה חי, תגיד תודה רבה. אדם נושם, אדם רואה בשניות,
בשניות אדם יכול להגיע בצו 8 למעליות, בשניות, ברגעים. מה, חסר מקרים בעולם שרואים אותם כל יום? אתה בריא, הולך שלם, תגיד תודה, עושה את ההסכמים, אם ייתן לי לא ייתן לי, הוא נותן לך כל הזמן. רבותיי, מגיע חודש אלול, נקיים מצוות לא כשאני יכול. אני אקום להתפלל כשאני אהיה טוב לי, מתי שאני רוצה. אם מישהו אמר לי פעם אחת, אני מתפלל רק בשבת. מתפלל רק ביום שבת. מה עם כל השבוע? איפה אתה נמצא? הקדוש ברוך הוא מטפל בך רק בשבת? כמו יעזב אותך כל השבוע? שבת תטפל בך. דוגמה אני בא להגיד, אחד אמר לי, שומר שבת עד מנחה. שומר עד מנחה. מי מנחה והלאה? אני כבר לא יכול. אתה חושב ששבת היא תלויה לפי המצב רוח שלך? אם תחליט שאני חייל קרב שבורא עולם, חייל קרב לא עושה תנאים, לא בורח באמצע, לא אומר אני נלחם 2 קילומטר, אחר כך אני נוסע בחזרה, אחר כך אני אמצע מלחמה, אני אפח להיות מה? פנסיונר. אין דבר כזה. זה אמרנו היום, זה אמרנו היום, שההבדל בין גוי ליהודי, גוי יהודי שתן צדקה שיחיה בנו על מטרה, הוא נקרא צדיק, צדיק גמור, צדיק גמור. גוי נותן צדקה, כמו קורש, הביא צדקה, שהתפלו בשבילו, הוא נקרא רשע. למה? כי אם גוי לא מקבל תמורה, אין לו כלום, כופר בכל. זה אמרנו בגמרא. מצווה קטנה, מצווה קטנה יש לו, סוכה בועטים. אנחנו עם ישראל, ברוך השם, קונים תפילים בכל הכסף, לא שואלים, לא שואלים אף פעם כמה זה עולה. אם צריך לעשות, עושים. תלית. קונים משובחת, מעודרת שתהיה, רקמה טובה, מחפשים את החוטים הכי טובים שיש, מחפשים את העבודה הכי יפה שיש, ורוצים מהדרים. מה, אי אפשר לקנות בד רגיל? וגמרנו, מה יש? קנה בד רגיל. לא, יהודי מהדר, כתוב, זה אלי וענווהו. זה אלי, זה הקדוש ברוך הוא, מה זה וענווהו? אתנאה לפניו במצוות. משלמים כסף, תעשה לי הכי טובה שיש, תלית יפה שתהיה. מאותרת, תעשה לי תפילין טובות, מעודרות, לא משנה כמה שיעלה, אני רוצה תפילין טובות, ספר תורה נאה. זה יהודי. לא שואל, אם אתה שואל רגע, כמה זה עולה? פעם מישהו אמר לי, הוא עשה ברבית לבן שלו, שנה קודם עושה טעימות מגיל 12, עושה טעימות באולמות, צריכים לטעום הרי, בסדר, טועמי החיים זכו. דוגמה, עושה בר מצווה, מקום הכי טוב שיש, מנות משוכללות, תזמורת שיצלמו אותך מכל הכיוונים, צילומי אוויר גם כן. פה לא שואל כמה עולה, מגיע לתפילין, כמה עולה תפילין? אומר לו הרב, 2,000 שקל. מה? 2,000 שקל? יואו, אני הצרוד. אומר לו הרב, תראה את זה, במה גסה, זה יקר, זה אור מיוחד, סופר כותב אותות. בהמה גסה, הוא. אומר לו הרב, רואה שכאן אין לו כסף. יש גם בהמה דקה, אומר לו. קראו לו בהמה דקה, 1,200 שקלים, פחות 800 שקל. בהמה דקה, אומר, תגידי, סליחה, יש גם בהמה דקה, אני שומע. גסה ודקה. יש אולי במקום תפילין גם משהו מעוף אולי? תפילין של עוף או תפילין בדגים? משהו אולי? שניצל? וכשהוא כבר, וכבר נותן לו את זה, תעשה לי תשלומים אם אפשר. מגיע למצוות, הוא פתאום נהיה דלפון, לא. זה מראה איפה אתה עומד, איפה אתה נמצא. תקום, תתגבר, כארי, השם ייתן לך. אתה עושה מצוות, הוא ייתן לך גם בכפלה עם הקול שלו. ברוך שאכלנו משלו, אנו אוכלים גם הקול שלו. אז רבותיי, מצווה עם איכות, תעשה אותה בכל מצב, בין אם יש, בין אם אין. זה צריכים, זה נקרא מצווה שעומד לבן אדם. תעשה מצווה אחת, תקבע אותה עליך, שמוע אותה עליך. אני את זה עושה לקדוש ברוך הוא. אם ייתן לי או לא ייתן לי, בן לא אומר לאבא שלו, אתה נותן לי דמי כיס, אתה אבא טוב. אין כסף, אני לא מכיר אותך. אוי לבן כזה, כנראה זה בן חורג. בן שאומר לאבא שלו, כשאין כסף, אתה לא אבא שלי. אין, זה משהו אסופי ושטוקי כנראה, זה אחד. אימצו אותו בטעות. גם בן מאומץ לא ככה אומר למאמץ שלו. אדם צריך להגיד תודה, אור השם זכינו, מגיע חודש אלול, הנה מסתכל לבד, ועשה לו ניסים נפלאות, 4,000 טילים פרוץ
עם ישראל ספגו 4,000 טילים, עוד הרבה לא יודעים את זה כמה ספגו עליו. וברוך השם, לא ניסים ונפלאות? לא ניסים ונפלאות. רואים בעיניים יציאת מצרים בגילוי שכינה? גילוי שכינה? גילוי שכינה. ואני חייב לספר לכם פה מילה קטנה, וזה אני אגיד לכם. שבוע שעבר סיפר לי פה, בחור טוב, יקר מאוד, חביב יקר, שהוא בגולני. סיפר לי פה שבוע שעבר, הוא בא לכאן לשיעור. אומר לי, שישי שעבר, הרי היו, לא זה שעבר, הרי נכנסו שם ללבנון. ונכנסו ללבנון. שישי, ערב שבת. ואני יודע עכשיו, נהיה חושך, ערב שבת. צריכים לעשות קידוש, ואני נמצא בקרב עם החיילים שלנו. אמרתי להם לחברים שלנו, יש פה איזה מבנה נטוש, מבנה נטוש, בית נטוש. בואו נכנס בפנים, נכנס בפנים. ומה? ונעשה קידוש, שבת. אף אחד לא אמר לו לא. ונכנסו בפנים, חדר צפוף, נכנסו כולם בפנים. ובחוץ מתחולל קרב. והתחלנו, הוא אומר, להחזיק ידיים, ושם בלבנון, שבת קודש בלילה, התחלנו לשיר, שלום עליכם, מלאכי השלום. שמה, למלאכי, שרים למלאכים. אומר, גמרנו שמה את השיר? אשת חיל מי ימצא? שבת קודש. עמדו חיילים בדמעות, עושים קידוש. אין יין. יין? איזה יין יש? קושי מלח גם אין. הוא אומר, לקחנו את הממייה, ממייה של מים, הרמנו אותה ביד, ואמרנו קידוש, יום השישי, ויאכלו השמיים וירדו כל צבעם, שמה באותו חדר, באותו בניין נטוש בלבנון, והחיים עומדים יחד, במקום הפרגה בין שיקוניה בדברונים, אמן! ושתינו מהיין, מהמים אחד השני, הרגשנו כוח פנימי, כוח עצום, מה זה נקרא קשורים מחוברים לאבא שבשמיים? הוא אומר, ואף אחד לא אמר, לא, אף אחד אמר. רבותיי, האדם מתגלה, הוא מתגלה מצורה שלו, במצב שאתה נמצא בלחץ, קשה לך, דבק בקדוש ברוך הוא. זה הנשמה היהודית. לא אומר לאחרים שלא היו, מה היה, זה כבר חלק שלא צריך עליו לדבר. אבל הם ניצטו ברוך השם, יצאו שלמים ובריאים, מודו לשם כתוב, מודו לשם. אדם שהולך עם, אני עליך סומך בו העולם, בכל מצב אתה אבא שלי. בלבנון, לא בלבנון. בירושלים, בבית, טוב לי, תמיד טוב לי, תמיד טוב לי, אבל אל תגיד לא טוב לי, בורא עולם נותן לך כל מתנה, זה הבדל רבותי המודד, בין אדם שלם במצוות, לאדם שעושה תנאים במצוות, זה הבדל בין גוי לבין יהודי, השם אותנו יזדכה באמת, שנזכה, לעובדו בלבב שלם, ונעשה רצונו כרצונו, ונזכה לגאולה שלמה, רבותי נזכה לגאולה שלמה בקרוב, במהרה בימינו השתה בעגלה, בזמן קריב ונאמר אמן. הפטירה, כ"ח מנחם אב, היה פטירה של הגאון הצדיק רבי יהודה פתיא עליו השלום. רבי יהודה פתיא היה תלמידו של הרב בן איש חי, גאון אדיר, שמעו טוב. רבי יהודה פתיא היה אחד מגאוני רבני בבל, צדיקים גדולים מאוד. איי, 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 איי. צדיקים גדולים מאוד. שמו פלא פלאים. דפתיה סיפר סיפור. הוא אומר, פעם אחת אני נמצא בעיראק, והוא היה מתפרנס מכתיבת מזוזות, כותב מזוזות, כמיעות הרבה, מברך אנשים. הוא אומר, יום אחד ממש אין לי כסף, שבוע, שבועיים, חודש, אין לי כסף, אין לי. הוא סיפר על עצמו שהוא הגיע למצב ערב שבת, אין לו מה לאכול בבית. טוב, הלך בית כנסת בבוקר, נשאר שם, הלך למקווה, גמר. והנה, גמרו להתפלל כולם, ערב שבת קודש חוזר לבית שלו. יומיים לא אכל. צמא ורעב. עובד דרך השוק של הערבים, לבית שלו רוצה להגיע. שם הערבים היו מוכרים כל מיני פירות. אז הריח של הפירות ושל עלה והוא לא אכל כבש חרורת, התעלף, נפל. אדם לא אכל, התעלף. הוא אומר, פתאום אני רואה, בא אליי מישהו, זקן, מלחרם יהודה, למה אתה התעלפת? אתה יודע מי אני? מלומי אתה? אני רבי חנינא בן דוסא, רבי חנינא בן דוסא,
שעליו כתוב שהוא היה די לו בקו חרובין מערב שבת לערב שבת, היה חי בקו חרובין. ואתה לא אחת היומיים, אתה כבר קום, תתעורר. וראיתי אותו, התעוררתי. הוא ראה את התנא בא אליו, התנא בא אליו. התעוררתי, הוא אומר, התעוררתי נפלא מאוד. והוא אומר, התחלתי להרגיש דבר חדש. לא רעב, לא צמא, קיבלתי כוח. קיבל רוח הקודש. וקרא לה ראובן, קרא לה. מה זה רוח הקודש? הוא אומר, אני רואה בני אדם, יודע מה עשו? רוח הקודש, צילום, פנימי, רנטגן. שבת כנסת, אני רואה את האנשים מגיעים, שבת שלום. אני רואה את זה מה עשה אתמול, זה גנב, זה הצקעס. רואה אותם שודק, שודק. הוא אומר, שעה חודשים קיבלתי את זה. יום אחד יום שבת קודש, הוא רואה את הבן של הרב בן ישחי, קורא לו רבי יעקב. בן ישחי קורא לו ביוסף חיים, אגב, בן ישחי קורא לו ביוסף חיים, בן מזל טוב, אמא שלו, קורא לה. אתם קוראים ביוסף חיים, בן רבי אליהו חיים, בן רבי משה חיים. אמא שלו קורא לה מזל טוב. טוב, בכל אופן, בן ישחי, הבן שלו קורא לו רבי יעקב. הוא חלם חלום, ערב שבת, חלם חלום, שאבא שלו בן ישחי מתחתן, איזה חופה, איזה חתונה עושים, ואיזה אישה יפה בן ישחי מקדש, איזה אישה משוחדת, אותה מקדש אותה ועושים שמחה גדולה מאוד. כך חולם הבן חלום. קם בבוקר, אמר, יש בעיה, הגמרא אומרת, מי שחולם חלום ונפשו עגומה עליו, מרגיש שיצום, תענית תענית. אמר, כנראה לפי החלום, אמא שלו תיפטר מן העולם, והרב התחתן משה אחרת. החליט לטענות באותו יום. לא אכל בבוקר, לא אכל ביצים, לא אכל חצילים. במנחה, אמרה הבית כנסת, רבי יעקב. הוא דפתה יושב, ראה אותו. אמר, יעקב, שבת שלום, שב לידי. שבת שלום. אמר לו, תגידי, למה אתה בתענית? רבי יעקב היה תקיף קצת. אמר לו, מי אמר לך אני בתענית? מי אמר? הוא רואה שאיתו אין לו כניסה. אמרו, תשמע, אומר לו, חלמת חלום אתמול. הוא אומר, את החלום שהוא חלם. חלמת חלום אתמול, נכון? שאבא שלך מתחתן ואתה מתענה היום, אה? אמרו, תדע לך, אתה טועה בפירוש. הפירוש הוא אחר, לא כמו שאתה חושב, שאמא שלך תפטר לנו, לא. מה החלום שחלמת? אתמול בלילה, אבא שלך, בן ישחי, קיבל נשמה יתרה, מעולם האצילות, כנראה זה עולמות גבוהים. קיבל נשמה גבוהה מאוד, הנשמה הגבוהה הוא מתחתן איתה, זה חופה שראית. לך לאכול, לך לשמוח, אל תפתור חלומות כאלה. לוי, מי אמר לך מה אני חלמתי? מי אמרת, לך לאכול, רק אספר לך, לך לאכול. ביעקב התבלבל. טוב, אמרו מנחה, רץ את הבית שלו, בא לרב בן ישחי, יש בדלת, אבא שבת שלום, שוק את היד שלו, יושב. רוצה להגיד לו מה שאמרו לו. עוד לא אמר לו כלום. בן ישחי הסתכל עליו, אמר לו, חמי יעקב, לך תגיד דרבי דפתיה, כל מה שמשמיים מגלים לו, שישתוק, לא ידבר. הוא כבר ידע את כל מה שהוא יודע, מה שיש לו. אומר לו, אבא, מי אמר לך? את הכל ידע. רבותיי, אז הוא אמר על עצמו, הייתי רעב צמא, כשראיתי את בחנה בן דוסה, אמר לי, מה אתה, דברים קטנים משוברים אותך? הגיע לירושלים, רבותיי, הגיע לירושלים. בא לירושלים, פלא פלאות. הגיע מירק לירושלים. למחרת הבוקר, בבוקר למחרת, בא אליו הרב עלס, היה בדין בירושלים. זכן, בא אליו, אני יודע שבא שלום עליכם, מה שלומכם, מה שלום הרב בן ישחי, דיברו דברי תורה. אמר לו, סליחה שכבודו הגיע אליי, אני מתארגן, נבוא אליך, אמר לו, לא משנה. שתו קוסטי, אמר, תגיד לי, אמר לו, יש לך חיבור שחיברת על הזוהר, חיבור שחיברת על הזוהר בכתב יד, למה אתה לא מוציא אותו לאור, תפגיש אותו? הוא תסלח לי, מי גילה לך? אני הגעתי אתמול מעיראק. אתה בקושי מכיר אותי, אתה אומר לי, מה אני מחבר חיבור? מי גילה לך את זה? הוא תשמע, אומר לו, רשבי בא אליי בחלום. רשבי, רבי שמעון בר יוחאי, בא אליי. אמר לי, בא לפה אדם גדול, רבי דפתיה, שהוא חיבר חיבור עושה לנחת רוח. תלך אליו ותאמר לו שיוציא את זה לאור, שידפיס עושה לנחת רוח. אמר, אם ככה אני יוציא לאור. הוא אומר, גם אשתי לא יודעת מזה אפילו. רשבי בא אליו בחלום, כן. למה עושה נחת רוח בחיבור שלו? אני אגיד לכם. סיפר לנו מקרוב. סיפר לנו מקרוב. זה דברים שזה אותם, צריך לדעת, דברים טוב. הוא היה גר בבצרה, היה לו דירה בבצרה לרב דפתיה.
חוץ עיר, כמו דירה שם. היה גזרה על הנוער היהודי ללכת לצבא הטורקי. לצבא הטורקי ללכת שם. היו שתי בחורים טובים, בני 17 אז היו. אחד קראו לו רבי הרב משה יהושע, יהושע משה היה רבה של גבעתיים פה, קרוב משפחה שלנו, יהושע משה. והשני היה רבי אליה חבא. זה אבא של שמעון חבא מרמת גן. היו שתי מדחרים צעירים. הם היו עריקים מהצבא הטורקי. ברחו מעיראק, באו לרבי דפתיה. אמר להם, תהיו ציבה, בית פה, תלמדו, תעזבו אתכם, לא צבא, לא כלום. שם תלמדו תורה פה אצלנו בבית. שמעתי את זה בכלי ראשון. וישבו ולומדים בבוקר, ואוכלים, עצמי איתו כל הזמן. כעבור חודשיים, פתאום קרה בעיה. שמעו שהצבא הטורקי קיבל מידע שיש כאן שתי בחורים יהודים עריקים. אז הגיע קצין עם כמה חיילים שלו לבצרה, באים לבית של הרב, להקיף את הבית של הרב, עושים חיפוש. הם שמעו את זה, כך אמר להם, אל תפחדו מהם, שום דבר. בואו איתי. היה לו קומה ראשונה למטה, מרתף וקומה שנייה למעלה, חדר אחת. אמר להם, תעלו אותי למעלה החדר הזה, שוב החדר. פתח להם ספר קדוש, הוא הביא אותו. זה יהיה בשולחן לידכם. תשבו בחדר הזה ואל תדאגו לכלום. טוב. אמרו למעלה, יושבים שתיהם, ספר לפניהם. והנה הגיע הקצין הטורקי, צעקות, כן, יש פה עריקים אצלכם, תראה לי אותם. רבי דפתיה תקיף עוד. אמר לו, מי אמר לך שיש פה? אתה תעקוב אחרינו. צעקות, אני אומר לך, אין כלום. אמר, יש לי צו חיפוש, תחפש. חיפש למטה, אין כלום. קומה שני, אין כלום. יש פה חדר. עולה הקצין למעלה לחדר, עולה למעלה. נכנס לחדר, רואה אותם, ולא נראים. יורד למטה, אבד וחפוי ראש. סליחה, יתעו אותנו, אין פה אף אחד. אומר הרב, תחתום לי פה. תחתום לי עכשיו, תחתום לי בחתונות של רב, שהמקום הזה, בדקת אותו, אין יותר חיפושים, שום דבר אין פה. התנצל והלך. הוא אומר, עלה למעלה, ראינו אותו בעינינו. רבי דפתיה אמר להם, אל תדאגו, יש פה ספר קדוש. ויקדו. אנשים חיו בקדושה, חיו בטהרה. רבותיי, למה? היו עובדים את הקדוש ברוך הוא בשלמות. רבי דפתיה, הוא יהיה רצון, זכותו לגן עלינו. ועל כל ישראל, נזכה לגאולה שלמה, השתה בעגלה בזמן קריב ונאמר אמן.